שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין גבינות מתוקות. המצרכים לבצק: 2.5 כוסות קמח מנופה, 3 כפות גדושות סוכר, כפית שטוחה מלח, ביצה אחת, 100 גרם חמאה מומסת ללא מלח, כף גדושה שמרים יבשים, כוס חלב. אני מתחילה עם חצי כוס. הכנת הבצק: אני שמה את הקמח בקערת המיקסר, מוסיפה את המלח, מוסיפה את הסוכר, מוסיפה את השמרים, את הביצה והחמאה המומסת. מערבלת מעט ומוסיפה חצי כוס חלב. אני מערבלת עד לקבלת בצק אחיד. ברגע שאני רואה שהבצק לא יתאחד, אני מוסיפה עוד כרבע כוס חלב וממשיכה לערבל עד לבצק אחיד. הבצק שלי מוכן. תראו כמה הבצק רך וגמיש. אני משמנת קערה, אני שמה את הבצק בקערה ומכסה במגבת ומניחה בצד לשעה. המצרכים למילוי: אני בחרתי בגבינת ריקוטה כ-400 גרם, חצי כוס סוכר, כפית תמצית וניל, ביצה אחת, 2 כפות שטוחות קורן פלור, גרדה מלימון אחד וצימוקים. הכנת המילוי: אני שמה בקערה את הגבינה, מוסיפה את התמצית וניל, מוסיפה את הביצה, מוסיפה את הגרדת לימון, את הקורן פלור, את הסוכר ואת הצימוקים, ומערבבת היטב לתערובת אחידה. אני מפזרת מעט קמח על משטח העבודה ומניחה את הבצק. אני מפזרת מעט קמח על הבצק ומרדדת לעלה דק, אבל לא דק מאוד, בערך כחצי סנטימטר. אני מיישרת את הבצק מסביב למלבן ארוך,
ויוצרת ריבועים בתוך המלבן בגודל בינוני. אני מוסיפה כפית מהמילוי במרכז כל מלבן. אני אוחזת בשתי קצוות נגדיות ומהדקת, ומוסיפה את שתי הקצוות הנגדיות האחרות ומהדקת היטב, ודוחפת מעט באמצע. אני אוספת את כל מה שהכנתי על תבנית אפייה עם נייר אפייה. אני מכינה גם מילוי עם תוספת ריבה. מתכון לריבה תות שדה אתם יכולים לראות בערוץ שלי ביוטיוב. אני מוסיפה 3 כפות ריבה למילוי של הגבינה ומערבבת היטב. אני שמה כפית מהמילוי במרכז כל ריבוע. שימו לב לא לשים יותר מדי גבינה, כי אחר כך לא תוכלו להדק את הבצק והגבינה תישפך מהצדדים. אני מהדקת את הקצוות הנגדיות, מוסיפה את הקצוות האחרות הנגדיות, מהדקת היטב ודוחפת מעט פנימה. וכך אני ממשיכה להכין עד שנגמר הבצק. אני מחממת מים רותחים בקומקום ושמה בקערה ומכניסה את הקערה לתנור בתחתית. מכניסה את אבניות הגביניות לתנור מעל הקערה. שימו לב, התנור מכובה, לא דולק. אני סוגרת את דלת התנור ונותנת לגביניות לטפוח כרבע שעה. לאחר רבע שעה אני מוציאה את הקערה מהתנור ומוציאה את אבניות הגביניות. מדליקה את התנור, בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, ומחכה שהתנור יגיע לחום הרצוי. אני מורחת ביצה על כל הגביניות. כשהתנור הגיע לחום הרצוי, אני מכניסה את אבניות הגביניות לתנור והופע כ-20 דקות, עד לצבע זהוב יפה. הסירופ: חצי כוס מים, חצי כוס סוכר ומיץ מחצי לימון סחוט. אני שמה סיר קטן על הגז, מוסיפה את המים, מוסיפה את הסוכר ואת המיץ לימון. מערבבת היטב ומביאה לרתיחה. כדקה-שתיים רתיחה. אני מכינה את הסירופ לפני שהגביניות יוצאות מהתנור, כי אני צריכה למרוח את הסירופ על הגביניות כשהסירופ חם. אני מורחת סירופ על הגביניות. אני מפזרת מעל אבקת סוכר בנדיבות. הגביניות שלי מוכנות. כל כך טעימות שלא תפסיקו לנשנש. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.